בונה, איזה חום היום? כן, כל כך חם שהחזה התאדה, מסכן דני רופ. לפחות עכשיו אפשר לשתות. בצהריים הייתה לי בדיקה והייתי בצום והיה אסור גם לשתות. בדיקת דם? לא, בדיקת אולטרסאונד. מה, אתה בהיריון? בהיריון עושים אולטרסאונד לרחם, ולי עשו אולטרסאונד לאיברים הפנימיים בבטן. איזה איברים למשל? למשל כבד, כליות. ורחם לא בדקו? אין לי רחם, יש את זה רק לנשים. אפידורל לא עשו? זה גם לנשים. לא נכון, יש את זה גם לגברים. וזה לא החומר שמזריקים שנקרא אפידורל, אלא האזור בגוף שנקרא אפידורל ואליו מזריקים חומר הרדמה. תודה למר מדע. אז בעצם אני יכול לתת לך ביתה לאפידורל. אתה לא יכול. למה לא? כי אז אתה תמות. למה עושים בדיקה שאסור לשתות באמצע הקיץ? למה בכלל אסור לשתות? לא יודע, שלא יראו את הקיבה מלאה. הרופא יגיד, איכס בן אדם, רואים לך את הקיבה, מה אכלת, פרגיות? זה קצת כאב הבדיקה הזאת, הרופא לחץ חזק על האיברים הפנימיים המסכנים שלי. חומי המסכן. מי זה חומי? מה, בלעתי כלב? לא יודע, כל האיברים הפנימיים חומים, לא? אני חושב שחלק ורודים וחלק סגולים. יש שלל צבעים! איזה כיף בתוך הגוף, מסיבה של צבעים, והאיברים כולם מעבירים ביניהם אנזימים ומיצי מרה. איכס, מיצי מרה. כן, זה המיץ של הכיס מרה. אתה יודע איך קוראים לקיבה בשם חיבה? איך? כיס המרק. שנהיה בריאים ארבעתנו. אנחנו שניים. למה שניים? אני, אתה, כיס המרה וכיס המרק.